ושורש הקשר של יהודי לכל השמירה שיש לו, להגנה שיש לו, לקדושה שלו, לברכה, לבית שלו, לנשמה הקדושה שלו שחצובה ממקור עליון. זה אות אחת בספר תורה שיש כנגד הנשמה שלו, הנפש שלו, החלק אלוקא ממעל שבדור. בפרט בתקופה כזאת. ראיתם עכשיו בתקופה שהיה, פתאום פרץ כל מה שפרץ, המלחמה, כל העניינים הלא נעימים האלו. ראיתם שמיד הניצוץ האלוקי שכל כלל ישראל התעורר ברגע. ממש ברגע התעורר הכל. למה? כי רואים כאן שבזמן אמת משהו אחד מלווה את האדם. בזמן אמת רק משהו אחד מלווה את האדם. נקודת האמת שבתוכו, שזה השורש שלו שבתורה הקדושה. חיבור של יהודי לתורה, זה אומר חיבור לחיים. השורש של השמירה שלנו זה אות בספר תורה. וחשוב שיהיה לכל יהודי אות בספר תורה על שמו, לזכותו, לזכות הבן שלו, הבת שלו, נכדים שלו, אשתו, בנות שלו. לזכות לחיילים, לזכות לכל אחד מכלל ישראל, גם אם הוא מאוד מאוד רחוק לעת. דרך האות הזאת בספר תורה, אפשר לעורר את הניצוץ שלו ולגרום לו להתקרב מאוד. זה אחד היוזמות העצומות שרבי מלובביץ' עשה לפני 42 שנה, שהוא ראה תקופות קשות שאז היה במדינה. ובאמת, אחרי תקופה שהרבי התחיל עם זה, פתאום התחיל התעוררות של תנועת תשובה. לפני כן אנשים היו מתביישים, מפחדים ללכת עם כיפה אפילו ברחוב. פתאום הרבי הפך את הגרם לעשות כמה פעולות שהפכו את היקום של העולם. פתאום נכנס דור של תשובה, אז התעוררו, תשובה, פתאום נהיה. איפה שהייתי ילד אני יכול לספור כמה בתי כנסת היה בכל היום. היום אתה לא יכול לספור כמה בתי כנסת, בתי מדרשות, כמה ישיבה, כמה תלמודי תורה, כמה מוסדות חינוך יש, כמה מפעלי חסד, כמה מקורות של צדקה, כמה עזרה יש בעם ישראל, כמה כבוד יש בין עם ישראל, כמה אהבה ואחדות יש בעם ישראל. זה פלא פלאים. נקודת החיבור שלנו זה נקודה בספר תורה. וזה גם סוד של שמירה עליונה מאוד, שהקדוש ברוך הוא מושך על העולם ועל האדם. זה הזכות העצומה הזאת של אותיות של ספר תורה.